אוקיי, שלום עמית. היי ליה. היי, היי עמית והי כולם. אני הזמנתי את עמיתי שהיא חברה יקרה שלי ואישה שאני מאוד מעריכה. אה, כן, אל החרוז הזה, אל הסיפור הזה, בסיפור 555. וכן, והיום אנחנו נשוחח ואתם תהיו עדים ועדות. אה, כן, עמית היא מורה ומטפלת ואמנית שעוסקת בתהליכי חיבור והתמרה. אה, כן, והיא אישה פשוט קסומה. אה, והייתי מאוד שמחה להזמין אותך לספר על עצמך וככה להציג את מה שבא לך לחשוף לנו היום. תודה שהזמנת אותי. אני באמת ככה פתאום שהתחלנו כזה מתרגשת. גם באמת מתרגשת לדבר על הדבר הזה, כי בעצם זה כזה מין רעיון שכזה מתהווה בתוכי בעיקר מתוך העבודה שלי עם נשים ועם כזה הקשבה ארוכת שנים לנשים, במיוחד לכאבים נשיים, שזה גם בעצם העיסוק שלי. אני מלווה כזה דרך יוגה תרפיה ולאחרונה גם דרך פוקוסינג נשים עם כאבי אגן כרוניים. וחוץ מזה אני גם צורפת וחיה בתוך גוף של אישה בעצמי, אז כזה החוויה הזאת של מה שנתתי לו את הכותרת היום של תפיסת הזמן הנשי, כזה מתהווה בי מתוך זה, כי אני מרגישה שככל שהקשבתי יותר לכזה סיפורים אישיים של נשים, וככל שהקשבתי ליותר נשים כ... כיחידות פרטיות, יותר ויותר עלתה בי הסקרנות לחוויה הכוללת שלנו כנשים בעולם הזה. אז כן, אני כבר מרגישה שאני כזה צוללת ישר לתוך הנושא, אבל כזה גם תשאלי אותי כזה תוך כדי. וואו. רגשת להביא את זה, אה, כי אני יודעת שליה תמיד את עושה מרחבים כל כך בטוחים, ו... וכל כך טובים לשיתוף, אז אני ככה מתרגשת ככה לפתוח את זה איתך. וואו, אז תפתחי, מהי תפיסת הזמן הנשית בחוויה שלך? אז כן, כאילו אני מרגישה שככל שאני כזה יותר ויותר מסתכלת על זה, אני מבינה שהנקודת התייחסות שלנו בעולם היא גברית. זאת אומרת, אנחנו יודעות שאנחנו חיות בתוך כזה דומיננטיות גברית בכל מיני מישורים, במיוחד כזה מאוד ער ונוכח בתקופת חיים הזאת. אבל כזה יצא לי הרבה לחשוב על זה שבאמת נקודת ההתייחסות שלנו לעצמנו, גם ברמה הגופנית, שגוף של אישה הוא מבחינת המדע והרפואה עד היום, כאילו זה לא כזה תפיסות ישנות, זה ממש עד היום מבחינת המדע והרפואה, אישה היא 70% מגבר, פשוט 70% ממשקל הגוף, וזה נכון בנוגע למינונים של תרופות, וזה נכון בנוגע לפרוצדורות ניתוחיות, וזה נכון בנוגע כאילו דברים שמאוד ממשיים לבריאות שלנו, עדיין נשים נתפסות כפשוט מין גרסה מוקטנת של גוף גברי. תגידו לי אם שומעים את השיפוצים פה ברקע, סבבה. אמ, הנקודת התייחסות שלנו היא נכונה גם מבחינת מרחב, שכזה לאחרונה יצא לי לחשוב על כזה, על המזרח התיכון, וחשבתי מזרח תיכון ביחס למה? או כשאנחנו מדברים על המזרח או המערב, חייב להיות מרכז, והמרכז הזה הוא אירופה, והתפיסה הזאת האירופאית הוכתבה לפני כמה מאות שנים, אבל בידי גברים, ובעצם גם התפיסה של המרחב שלנו, היא תפיסה גברית, אז זה נכון כן בנוגע לעולם כולו, אבל זה נכון גם בנוגע כן, לתפיסה שלנו הממש כזה קטנה ופרטית. בדיוק היום בבוקר היה לי טיפול עם מטופלת שלי שהיא מעצבת תעשייתית, ודיברנו על זה שכמעט כל המוצרים שאנחנו משתמשות בהם, מחגורות בטיחות של רכב ועד כיסאות ואסלות ושולחנות, הכל מה שקורה במרחב שלנו בעצם הותאם לגברים, למבנה גוף של גבר. אז כזה, אני לוקחת את זה כזה מהמעגל המאוד פרטי של הגוף, לתוך המעגל הרחב יותר של המרחב, ומעל זה עוטף את זה משהו שהוא קצת יותר אמורפי ויותר מורכב לתפוס אותו, וזה הזמן. שבעצם גם הנקודת התייחסות שלנו, כשאנחנו מתייחסות לזמן, זאת נקודת התייחסות גברית. כלומר, החל
שבוע שמחולק לשבעה ימים, או חודש שמחולק בכלל על ידי כזה מלכים אירופאים שגבו מיסים. וכל כך, זה כבר כל כך נולדנו לתוך זה, וזה כבר כל כך מוכתב לנו. אני תמיד מרגישה שהזמן הוא מרחב שקצת, הוא משהו שקצת יותר קשה לנו לתפוס, הוא כל כך ברור לנו מאליו שאנחנו חיות בתוכו, אז אנחנו אפילו לא תופסות את המימד שלו, את המימד שיש לו בעצם בחוויה של הקיום של עצמנו. אז כן, וככל שאני מלווה נשים ורואה שמה קורה לנשים כשהן מתחברות לחוויה המחזורית שלהן, אני מבינה שאנחנו בעצם כנשים חיות באיזשהו ג'טלג, ואני אמשיך כזה להרחיב על זה עוד בהמשך, זה כזה הליבה של מה שאני רוצה להביא כאן, אבל בעצם כנשים אנחנו חיות בג'טלג, מהתפיסה של הזמן האישית שלנו, של האופן שבו הגוף שלנו פועל. כן, אז וואו, זה מסקרן. מה ככה הכוונה ג'טלג? התפיסה הזאת, כזה לצלול לתוך זה. מדהים. וואו, יש כל כך הרבה חוטים, אני כאילו מין כזה תוהה במה למשוך. מה הכי מעניין? מעניין אותי להבין מה הכוונה ג'טלג. כן, אז אני חושבת שזה כזה מאוד ברור לנו, כשאנחנו נוסעות כזה ממדינה למדינה, או עוברות בין אזורי זמן, ברור לנו מה ההרגשה כשאנחנו לא באזור זמן שהגוף שלנו רגיל להיות בו. יש איזו תחושה כזאת של דיסאוריינטציה לפעמים, או איזו עייפות כזאת, או בלבול, ואני מרגישה שזה, כמובן שאנחנו נולדנו לתוך הזמן הגברי, אז אנחנו יותר מאוקלמות בחיים בו, אבל במידה מסוימת, כולנו באיזשהו ג'טלג מאוד מעודן, באיזו דיסאוריינטציה ואיזו תחושת עייפות כזאת מאוד מעודנת, לעומת חוויית הזמן הפנימית שלנו. כאילו, אז אני בעצם אולי אגיד עוד מילה כזה על הזמן הנשי, שבעצם לפני השנים מאות אלפי, כאילו לא מאות אלפי, אבל מאות, כזה קו באמצע אלפי שנים שאנחנו חיות בעולם שיש בו דומיננטיות גברית, בעצם לפני כן תפיסת הזמן הייתה מבוססת על הגוף הנשי. זאת אומרת, הזמן שהחברתי בצורה רחבה יותר, לא רק כאינדיבידואלים פרטיים, אלא גם כקבוצות אנשים שחיים ביחד, וכמה שהעולם העתיק ידע כחברה, היה מבוסס לפי עונות השנה. זאת אומרת, חלוקת החיים הייתה לפי עונות השנה, חלוקת החקלאות, החגים, המסורות היו מחולקות לפי עונות השנה, ומה שהכתיב או מה שביטא ברמה היותר פרטית את עונות השנה, היה החוויה המחזורית של נשים. אז אני אביא כזה, אני אגיד אולי שהידע שאני מביאה מבוסס על לימוד שעברתי עם דוקטור דני נווה, שהוא אנתרופולוג באמת מופלא, ואני ממש ממש ממליצה כזה להקשיב ולגשת לידע שלו, ואני מרגישה שלי זה באמת חיבר המון נקודות, כששוב הרחבתי את ההסתכלות שלי מרק להקשיב לאישה אחת שיושבת מולי, להקשיב לכזה תפיסה חברתית מאוד גדולה. ובעצם בתיאוריות שהוא מביא בקורסים שלו, או בעצם בלימוד שאני קיבלתי ממנו, מדובר על זה שהחוויה המחזורית של נשים, זאת אומרת העובדה שנשים מדממות, ושנשים הן בעצם אחראיות להמשך של הקיום של השבט, הוביל את החברה כולה או את הקבוצה כולה של הפרטים להיות מבוססת על הזמן הנשי. זאת אומרת, אנחנו מדברות עכשיו, אני מרגישה שגם במיוחד בתקופה הזאת יש איזה, כן, כזה, זה עלייה כזאת של, יש דומיננטיות גברית, אז צריך לאזן את זה עם דומיננטיות נשית, או עם מטריארכיה, מה שנקרא, ובעצם מה כאילו לפי הלימוד הזה, בעצם בזמן העתיק לא היה איזה מטריארכיה נשית שבאמת שלטה, אלא היה מה שנקרא דומיננטיות מתחלפת. זאת אומרת, בימים שנשים היו מדממות והן היו בווסת, הן היו מתקבצות כולן ויוצאות מהחיים של השבט, ואז מי שהיה מנהל את היומיום זה היה הגברים, כשנשים היו נסוגות,
וכשנשים היו חוזרות אל השבט והאנרגיה שלהן הייתה עולה והן היו לקראת ביוץ והן היו פוריות, בעצם הדומיננטיות של האחריות של הניהול של החיים והיומיום בשבט היה של נשים. אז החוויה הזאת של נסיגה וחזרה, או כזה ריחוק וקרבה, כל התנועות האלה, או פעולה ומנוחה, אני מרגישה שכזה, כשאני מדברת על זמן, אני בעיקר מדברת על התנועות האלה של לנוע ולנוח. זה דברים שנשים בעצם היו יכולות להקשיב למה שעולה מתוך הגוף שלהן, מתוך הביולוגיה הפנימית שלהן, ואת זה להביא החוצה לכדי מה שמשפיע על ההתנהלות של החיים. כן, אני מרגישה שאני כבר מדברת, אני לא יודעת אם זה בכלל פוגש לא, את משהו. עושה טוב, אני רוצה, זה מדהים, אני רוצה לשאול, כשאת מדברת על לנוע ולנוח, זה משהו שגם תיארת ככה, בתיאור שלך את עצמך, שאת לומדת לנוע ולנוח, זה באמת נשמע כמו איזה מין, כן, איזה ממד מאוד יסודי, כאילו בתפיסת הזמן הנשית אולי, כמו שאת מתארת. כן. כן, מעניין אותי איך זה פוגש את החיים שלך, או איך את רואה את זה כזה, באיזה אופנים זה קורה, התנועה והמנוחה. כן. אז אצלי זה כאילו, בגלל שאני גם כזה חיה מאוד בקרבה ומודעות למחזוריות האישית שלי, אז כן, זה מאוד מאוד מושפע מזה. זאת אומרת, אני מרגישה כאילו אם נשים היו יכולות לנהל את הזמן, או אם באמת תפיסת הזמן הנשית הייתה משהו שהיה הופך להיות מאיזה רעיון אמורפי שלי למשהו יותר גשמי ומקובל, נשים היו יכולות להחליט מתי הן נחות, ובדרך כלל אני רוצה להאמין שזה היה קורה בימים של הווסת, ולא בהכרח ביום שבת. זאת אומרת, אם אפשר היה כזה לייצר שבת נשית, היא הייתה אינדיבידואלית למתי שכל אישה צריכה את הזמן שלה בנסיגה, שזה הזמנים של המנוחה. אז הווסת אולי זה שיא השבת כזה, והימים שלפני הווסת זה כזה יום שישי, של כזה הורדנו כן. הילוך, עוד לא לגמרי שבתנו, אבל כזה אנחנו בדרך לשם, מארגנות את מה שאנחנו צריכות בשביל לשבות ולנוח. והימים של התנועה זה בעצם הימים של העלייה ההורמונלית של הורמון שנקרא אסטרוגן, הורמון המין הנשי, שזה בעצם איזושהי תנועה פנימית שגורמת לנו לרצות לצאת החוצה ולנוע. זאת אומרת, אין לי משהו נגד פעולה בעולם, אבל אני מרגישה שהחוויה שלנו את עצמנו, כי הרבה פעמים אנחנו כל הזמן באיזושהי ריצה או ממהרות. המקצב הזה מלכתחילה הוא מקצב שלא מוכתב על ידינו. וזה אולי חזרה לשאלה הקודמת לך, כן, אולי זה הג'טלג. מדברת עליו. כן. כן, כן, בדיוק, כאילו, כמו, כן, כאילו סימנת איזו תנועה כזאת של, באמת של כזה, להרגיש כזה שהעולם נע באיזה קצב, וכאילו אני, בגלל שאולי אני ברגע אחר במחזור שלי, אני כאילו כזה מתה שם, כאילו, כמו לא מצליחה כל כך לעמוד בקצב. כן, מעניין אותי גם איך זה קורה כאילו בחיים האישיים שלך, או בחיים של המטופלות שלך כזה, נשמע שזה דורש איזה מין הסכמה כזאת, ממש לתת לזה רשות, לתת לזה אוטוריטה לקצב הזה, בכלל בשביל להסכים לחוש אותו. כאילו, כן, מעניין אותי גם אולי לשאול איך זה קורה בחיים שלך ואיך פגשת את זה, כזה זה משהו שתמיד היה איתך, תפיסת הזמן הנשי. וואו, זה ממש לא תמיד היה איתי. זה ממש, זה כזה, גם רק אני מרגישה שבחודשים האחרונים, כשאני כותבת לעצמי כל מיני דברים, פתאום עולה, שוב ושוב, שמתי לב שעולה הביטוי הזה של תפיסת הזמן הנשית, ואז כזה חזרתי אחורה לראות מה כתבתי על זה בעצם, כי זה חזר לי פשוט, ואז אני פתאום עכשיו מדברת על זה, שזה גם קטע. אז זה ממש לא היה מובן מאליו אצלי, התחלתי עם זה לפני 7 שנים כשהגעתי ליוגה הנשית, שזה כזה הבסיס של הידע שלי שקשור לנשיות, היוגה הנשית שפותחה על ידי מירה ארצי פדן, גם ממליצה גוף ידע מאוד מאוד משמעותי, שכזה ממליצה מי שזה מעורר בסקרנות, כן, כזה להסתקרן לגביו ולקרוא. ושם בעצם התחלתי לעשות מעקב אחרי המחזוריות שלי, ולהבין בעצם מה קורה, עוד לפני שאני אומרת מה צריך ומתי, אלא מה בעצם השינוי הזה.
ובכלל להבין שיש עונות שסביבם אני חיה, ויש תמות שחוזרות על עצמן כל חודש, באותם ימים, פתאום יש איזו הרגשה מסוימת שנוכחת. וואו. מתוך הסבל הזה בעצם, כאילו שלא ידעתי איך לארגן את עצמי ואת הזמן שלי לפי זה, הייתי צריכה קודם כל ללמוד להקשיב. Mm. ואני עדיין לומדת להקשיב, ולצערי לא יכולה להגיד שזה משהו שנהיה אוטומטי וכאילו פשוט כזה, זהו זה מסתדר, זה כל הזמן צריך לתחזק את זה, במיוחד בגלל שאנחנו חיות בזמן שאומר לנו שאנחנו נעות בליניאריות, שזה אולי עוד רעיון. Mhm. אני אסיים אולי להגיד על איך אני חיה עם זה. פשוט אני מנהלת את הלו"ז שלי עד כמה שאני יכולה לפי הסייקל שלי. זאת אומרת, וואו. ימים שאני יודעת שאני הולכת להיות כזה לפני וסת ובווסת, אני עד כמה שאפשר כזה פשוט המינימום ההכרחי. כאילו מבטלת כל מה שהוא לא הכרחי, בלי בושה, כזה בלי בכך להגיד למה, אבל גם בלי בושה על זה שאני פשוט עושה את זה. וואו, זה בימים רדיקלי. כן, כן, זה ממש מחאה, כאילו, זה מרדנות כזאת נגד הזמן הכולל, נגד התפיסה Mm. שאומרת לנו ביחס, מהי נקודת ההתייחסות שלנו. אז כן, זה כן, רדיקלי ביחס לנקודת ההתייחסות שלנו לזמן. ועוד כן. משהו ואולי למה שחשוב בחיים. קשה. מה שחשוב זה שנבין שיש לנו מקצב פנימי, שאם אנחנו לא מקשיבות לו, אנחנו באיזושהי דיסאוריינטציה כלפי הידיעה שלנו את עצמנו. אז, מרתק. וכן, ובימים שאני כזה לקראת ביוץ, או כזה בימים שהאנרגיה עולה, אני מרשה לעצמי כזה גם קצת למתוח, כזה יכולה כזה להעמיס על עצמי, או לעשות הרבה דברים, אבל בגדול אני ממש ושוב, זה דברים שכזה, אני לא אומרת שכולן צריכות לפעול בדרך הזאת, זה פשוט מתוך המחקר האישי שעשיתי על עצמי, זה מה שהבנתי שעובד לי. אמ, כן. וואו, מעניין. מעניין אותי לשאול כמה דברים. אבל גם כזה, אולי אחד זה, ככה אמרת שזיהית תמות מסוימות שחוזרות ברגעים מסוימים. גם בזמן שאת מדברת, אני שואלת את עצמי, וואו, אולי באמת להמית, כאילו, כאילו המהלך כזה, הסייקל שלה הוא מאוד ברור לה, כאילו היא חוות סימפטומים יותר חזקים, ואולי אני לא, למשל, וכזה בגלל זה אני לא כל כך, כאילו נדמה לי שלא משנה איפה אני כן, בעצם. כן, אמ, כן, אז גם בא לי לשאול על זה, במידה שמתאים לך לספר, וגם ככה על התמות האלו, כן, שמופיעות בזמנים המסוימים. כן. אה, פשוט, כאילו נגיד ספקות עצמיים מופיעים בדרך כלל בשבוע שלפני הווסת. כאילו, נגיד שמתי לב גם שאני הרבה יותר רגישה לקפה. כאילו, אם אני לא שותה קפה בשבוע שלפני הווסת, הרבה יותר קל לי מנטלית לעבור את הימים האלה. אז כן, לי היה באמת, כאילו, לא חושבת שידעתי בכלל להגיד שזה הסייקל, אבל כן ידעתי שכל מיני דברים שמעסיקים אותי כזה חוזרים על עצמם, אבל Mhm. בתוך המעקב גיליתי שזה בעצם נוגע לסייקל. כולל נגיד חלומות, פתאום חלומות נהיים הרבה יותר חזקים או כזה חדים, או עולים מתוכם דברים שיכולים להיות מאוד משמעותיים. ואני מרגישה שתמה שבעצם מאוד מאוד עולה אצלי, גם כזה מתוך העבודה שלי במרחבים, כאילו זה כזה איזשהו חיבור בעצם לעבודה במרחבים שיש בהם הרחבת תודעה, במרחבים פסיכדליים, זה שהבנתי שממש מה שקורה לי בימים של הווסת, אני ממש יוצאת מתחום הזמן המקובל, כאילו זה ממש, וואו. זה מה שהוביל אותי בכלל להבין שמדובר בתפיסת זמן, כי בעצם אמרתי, רגע, אני כאילו במימד אחר של זמן בימים האלה. אני כאילו, אם אני נדרשת לעשות משהו של העולם החיצון, אני כזה ממש צריכה לגייס את עצמי וכזה Mhm. לפעול, כי אחרת זה כזה, אני פשוט באיזה מרחב הרבה הרבה יותר רחב תודעתי. אמ, רחב תודעתית. כן, בווסת, מעניין. כן. מסקרן. איזה כן. אופן. אמ, יש נגישות לתכנים אחרים שבתודעה הרגילה של היומיום הם לא כל כך נגישים. זה יכול להיות רעיונות או הבנות או איזושהי חוויה חזקה בנוגע לחיבור ליקום או לבריאה,
דברים שהם מאוד פסיכדליים, כאילו דברים שפגשתי גם במרחבים פסיכדליים עם עצמי, פשוט כזה, כשאני נותנת לעצמי את המרחב, כמו שאני נותנת לעצמי מרחב בתוך תנאים שיש בהם איזושהי הרחבה של תודעה, שזה לא כזה, אני פשוט עושה את זה והולכת כזה לטייל ברחוב, לא אני לפחות, יש אנשים ש... מהמם. אבל בתוך מרחבים של הרחבת תודעה, אז כן, צריך איזשהו שקט מסוים ותמיכה והתכנסות ומרחב שירגיש בטוח. אם אני מייצרת לעצמי את זה בימים של הווסת, אני בטריפ. וואו, וואו, מדהים. נשמע ממש מבטיח כן, מאוד. כאילו, שוב, מזמינה להתנסות, כזה, ספרו לי. כן, אבל מאוד. כן, ובאמת החוויה הזאת של המימד של הזמן, שעוד משהו שמעניין שיש לנו איזושהי תפיסה לגביו בנרטיב של הזמן שמקובל בחברה שלנו, זה שאנחנו נעות מהעבר אל העתיד באופן ליניארי. זאת Mm. אומרת, זמן הולך מכאן לכאן, ואנחנו פשוט נעות על ציר הזמן. ומה שאני חווה בתפיסת הזמן הנשית, סתם באופן שבו אני פשוט חווה את המציאות, Mhm. זה שהזמן הוא לחלוטין ספירלי. והוא בהתרחבות, ואני עוברת אותו לא כי עברתי מעבר לעתיד, אלא כי אני עוברת בתוך העונתיות שלי, או בתוך העונתיות של החוויה שלי, שבתוכה יש רגעים שהזמן מרגיש יותר איטי, ויש רגעים שהזמן מרגיש מהיר מאוד, ועובר ממש מהר, ואני עוברת דרך תמות מסוימות, דרך נושאים מסוימים, אז הזמן הוא כאילו לא נעתי מהעבר לעתיד, אלא נעתי בתוך הספירלה מכאן לכאן, כאילו ככה. Mm. וכאילו אני חווה כן, כאילו אפשר למתוח איזה שכל מיני צירי זמן פרקטליים או כזה יצירתיים בתוך החוויה שהיא בכלל נעה בספירלה או במעגל או בכאילו משהו שהוא בכלל לא רק מהעבר אל העתיד, אלא גם מתוך חלקים שונים בתוכי, בתוך כזה נקודות התייחסות של הזמן. כן. מה הכוונה מתוך חלקים שונים בתוכי? שיש חלקים, נגיד היום יצא לנו טוב בשיחה הזאת, שאני כזה כן. לקראת חוץ, ולכן כל ההתלהבות השופעה שאתן רואות כרגע, אם היינו צריכות לדבר עוד שבועיים, כאילו בן אדם אחר, יצא טוב, באמת בדיוק בזמן, בשבילי. גם זה פשוט היה אחרת, זה לא היה, כאילו, אבל החלקים האלה שבהם אני מרגישה ברורה, ויש לי מלא מילים, ואני יכולה לדבר ברצף ובשטף, זה Mm. זה עמית של עכשיו, כאילו, של הימים. כן, אני פוגשת אותה גם בעוד כזה 3 שבועות, כשאני שוב פעם אהיה בעונה ההורמונלית הזאת שאני בתוכה עכשיו. אבל אני ממש וואו. כאילו, יש כמה דמויות שונות שמרכיבות את המכלול השלם שאני, וכל אחת כזה מופיעה בעונה אחרת של הסייקל. יואו, זה פשוט ממש מדהים לשמוע, כאילו, וגם ממש מעורר השראה, כזה אני באמת כמו, כאילו יש משהו בתפיסת הזמן הנשית ובתפיסה הזו שלך, שזה בכלל מדהים שאת מפתחת אותה וחושבת על דברים במונחים האלה, של תפיסה. כאילו יש בה משהו שהוא נורא כזה כמו מקדש או מעצים את החלקים, כאילו את החוויה הזאת שכזה דברים לא צריכים להיות קוהרנטיים, אני לא חייבת להיות כל הזמן עמית המתפקדת, כאילו שהולכת כזה באיזה ציר אחד ופועלת בו הכי טוב שהיא יכולה בכל רגע, אלא כזה רגע יש מתנה בזמן הזה של הווסת ושל ההאטה, כאילו אפשר לפתוח את התודעה שם, כזה אני כאילו אני מדמיינת קצת כזה את הנשים אולי בימים הקדומים יותר שהן מתכנסות באוהלים האדומים וכזה, יש שם משהו ממש מיסטי ככה שיכול להיפתח ולקרות. הוא באמת תדר כל כך אחר מכאילו מוח שמאל כזה, תפקוד, ביוץ, תקשורת, ככה. כן, זה ממש מעורר השראה כזה לגלות איזה אושר יש כזה בתוכי ומה קורה, כמה להיות יש. על בתוך הספירלה הזאת. זה רדיקלי באמת, כאילו להניח את זה כדבר שהוא יקר וחשוב, זה רדיקלי באמת בתוך השיח כן, כללי. כן. כן, וגם אני אוסיף על זה שהתנועה הספירלית הזאת היא גם נכונה לגבי מעגלי חיים של נשים. זאת אומרת, אני עכשיו בתקופת הפריון של חיי, אז אני מדברת מתוך התמה הזאת, אבל גם יש באמת תפיסת זמן נשית של נשים בהיריון, שפתאום אני גם מלווה הריוניות כבר 6 שנים,
ואני ממש רואה איך תפיסת הזמן משתנה לאורך ההיריון, איך תפיסת הזמן משתנה לחלוטין אחרי הלידה, כאילו, מה, באמת, ובאמת נשים אומרות, זה זמן אחר, זה זמן אחר, אבל אז אומרים, טוב, זה הזמן הקטן שלהן, הנשים היולדות, אבל כולנו הגענו לעולם בצורה הזאת, כאילו, אין אף אחד Mm, שנפגוש שלא היה כל כך קטן, והיה צריך את מידת הטיפול וההכלה של תפיסת הזמן של אימא טריה, של ההורות העוטפת הזאת. ונשים בגיל המעבר זה גם, זה באמת משהו בתפיסת הזמן, מאוד מאוד משתנה, אז זה נכון כלפי כל אמ, שער, אפשר לקרוא לזה, כל שער שאישה עוברת דרכו, יש בו, כאילו כל הדברים האלה זה איזושהי ספירלה אחת גדולה, ובתוך הספירלה הגדולה יש ספירלות קטנות שיש בהן איזשהו זמן ייחודי לכל שלב בחיים שנשים עוברות. וואו, לא כן, חשבתי על זה. כזה עושה ממש, ממש עוד נדבך שלם. כן. Mm, וואו. כזה היית אומרת אולי שבעבודה שלך כמטפלת, אז כאילו נשמע שאולי הרבה ממה שאפשר לעשות, אני לא מספיק מכירה את היוגה הנשית, זה כמו לחבר אנשים לסייקלים האלה, כאילו לזמן שלהן. כמו, יכולה להאמין שיש שם רפואה ככה משמעותית. אמ, כן, מעניין אותי לשמוע האם ואיך את כזה רותמת את זה לעבודה שלך, לעבודה הטיפולית שלך. באמת, אז זו שאלה ממש טובה. אני מרגישה שגם באמת התפיסה הזאת של הזמן היא הדבר שהכי קשה להעביר, כי זה כל כך אמורפי כזה, הזמן, כאילו אנחנו פשוט נעות בתוכו, אבל לא מבינות שכאילו, מה המערכת יחסים שלנו איתו. במיוחד כי אנחנו רצות, אנחנו בג'ט-לג וזה כזה, רובנו, שוב, אולי, כנראה שאני מקווה שלא כולנו, אבל רובנו. אני חושבת שההירתמות היא בעצם דרך החזרה למעגל הפנימי, שזה המעגל של הגוף, כי אם היה לנו גוף, מרחב וזמן, אז הגוף הוא בעצם, שוב, ההתייחסות לגוף הנשי, חיבור לאגן הנשי, הרבה, כאילו נשים, שוב, נשים, רוב הנשים שמגיעות אליי, מגיעות אליי כבר סובלות. כן, או עם איזושהי שאלה או צמא או רצון או סקרנות או עניין לפרום איזו מורכבות בנוגע לרוב לגוף. אז בדרך כלל השער הראשון שאנחנו עוברות דרכו זה השער של הגוף. השער של המרחב זה באמת קצת כמו שהייתה לי השיחה הזאת היום בבוקר עם המטופלת שלי של כאילו איך אני במקום להתאים את עצמי למרחב מתאימה את המרחב אליי. והזמן זה, לא יודעת, אני עכשיו תוך כדי השיחה כאילו אולי אתן תגידו לי איך אפשר לרתום אנשים לתוך ההבנה הזאת, כי זה באמת רחוק מדברים שאנחנו יכולים ממש לתפוס ולחוש אותם. אבל הגוף הוא בדרך כלל כזה השער הראשון, המעגל הראשון אמ, שאפשר לחבר אליו. כן, זה כזה משהו שקורה גם פשוט כאן ועכשיו. כאילו אולי באמת כאילו כשאת עובדת עם הגוף וכשאת עובדת ביוגה, אז יש שם הזדמנות כזה להגיד, אוקיי, מה קורה כרגע? איך האנרגיה שלך? כזה, איזה אזורים, כאילו, כן, את עייפה, כזה, כמה את מרגישה? כאילו, ואולי בעצם כל העבודה שלך היא להגיד, יש בזה ערך, עכשיו בואי נראה, כזה. כן, כן, ובואי Mm, נמשיך לראות מה קורה, לפחות 3 סייקלים של מעקב צריך בשביל לתפוס את האופן שבו הזמן האישי שלנו נחווה. וגם רציתי להגיד אולי על מה שאמרת מקודם, של כזה, אמרת, וואו, אצל עמית זה מאוד מורגש, אולי אצלי פחות. זה קצת כמו שאנחנו עובדות עם התודעה, שהדברים מעודנים יותר עד שאנחנו שמות לב אליהם, ואז הם גדלים. זה דבר אחד. וגם להגיד שלכל אישה יש תפיסת זמן אישית משלה. זאת אומרת, תפיסת הזמן הנשית זה בכלל החוויה הרחבה הזאת, אבל כמו שיש מקומות שהם יותר על קו המשווה, היום והלילה שווים, ויש מקומות שהם יותר צפוניים ודרומיים, אז היום והלילה כאילו יותר דומיננטיים, אז ככה גם נשים, כאילו כל אחת כזה במקום אחר על הפלנטה וחובה את הזמן אחרת. וואו, אז מדהים, מה זה כאילו לבדוק באיזה אזור כן, זמן את חיה ומה קורה שם. וואו, אני ממש סקרנית, תודה. גם אמיתי, זה ממש אנחנו בקצה הזמן, אני מרגישה שזה גם על קצה המזלג, אבל
השארת אותי עם מלא טעם של עוד סקרנות, כן, תודה, לחקור. תודה לך, נשמה, כיף לדבר איתך. ממש, כן, תודה ממש רבה כיף על לחלוק. הידע היקר שלך. כן,